עוזי ברם, סופר שחיבר את אין אהבה בעיר, ובגילו הצעיר עוד עתידו לפניו, יועץ אסטרטגי. תכונה שאני אוהב אצל עצמי זה חוש ההומור. חוש הומור עבורי זה חוש הומור של אדם לא שמספר בדיחות, שהוא יודע לצחוק על עצמו, ואני אכן יודע. מות אשתי. למרות שהוא היה מוות איתי ואולי מפתיע, זה לא איזה תאונת דרכים או התקפת לב, ברגע שמולך או לידך יושבת אשתך והיא מתה, ואתה בא עם ילדיך לראות אותה, אתה פעם ראשונה רואה חוויה כזאת, וזאת חוויה מטלטלת, והיא דווקא חוויה מהתחום האישי ולא מהתחום הפוליטי. כי אם הייתי עושה להבדיל, אז חוויה מטלטלת היה הניצחון הגדול של ארסנל על ברצלונה לפני 3 שנים במגרש האמירויות, שאני באתי בסביבי השלומו שרפים והפיקים וכולם אוהדי ברצלונה, ואני עוד ארסנל וארסנל ניצחה 2-1. זו הייתה חוויה מטלטלת ליומיים, הרבה יותר חזקה מאשר ההפסד האחרון בדרבי, שלי נגע פחות, כי אני לא תל אביב אחרי הכל. ושנייה מטלטלת, אתה יודע, אל נכון שבערב יגיע לך טלפון, בלילה יגיע לך טלפון, כי כאשר עזבת את מיטתה בשעה 6:30, זה היה מצב. היא גם לא ויתרה אותך מקודם, היא גם לא רצתה את נוכחותך באותו רגע, אבל כאשר זה קרה, זה כאילו זה דף נסגר. לראות אדם כל כך חי, לראות אותו כל כך מת, זה דבר נורא. הילדים ניגשו ועמדו לידה, היא נראתה יפה יותר מאשר בחייה, נראתה שלמה, לא נראתה סובלת, אבל אני אגיד לך, היא נראתה נהדר, אבל היא הייתה מתה. עכשיו, מותה הוא היה הסיבה הישירה שניר הבן שלי הפך להיות סופר. הוא בעטייה התחיל לכתוב. הוא ביום 30 עשו השכרה גדולה, אני הייתי שר, והוא בא, הוא היה חייל, הוא אמר, אני רוצה לדבר. מעודי לא שמעתי אותו מדבר. הוא עלה לבמה והוא ריתק אולם שלם על הקשר שהיה לו איתה או שנמנע לו להיות איתה. לא הכרתי אותה כפי שאתם מדברים עליה, כי הייתי הצעיר בבנים. לי זאת לא הייתה חוויה שהביאה אותי לכתוב, אלא דווקא זיכרונות ילדות שהלכו וגאו מול העולם של היום. וחשבתי שיש לי מה להגיד, וידעתי שגם אני יודע איך להגיד את זה, וכתבתי רומן. הבעיה ברומן כזה שהוא רומן של בליל בין אמת לדמיון, ויש לך שמות לגמרי אמיתיים, ויש לך גם דברים מדומים לגמרי, אבל יש אפיון חזק מאוד של התקופה. ברומן שלי יש רומן בן זוג, הוא פועל בעניין, והיא עורכת דין יפהפייה, והיא עוזבת אותו. והוא מופתל, ואני רואה את החוויה, ואני מתחיל בתור ילד בן 10 לקשור איתו קשר, דבר מוזר מאוד. אני מביא אותו לאבי, שאולי יסדר לו עבודה. והוא הולך למלחמת השחרור, ובמלחמת השחרור הוא נהרג. ואחרי המון שנים אני הולך לאימא שלי בבית אבות, לפני 2-3 שנים, ופתאום שאלתי אותה עליו. היא אומרת, מה אתה כל כך מתרגש ממנו? בסך הכל הוא התאבד. אני אומר, הוא התאבד? הוא נהרג במלחמה. הוא אומר לו, 4 חיילים נהרגו במלחמה והוא התאבד. וכל חיי, הוריי העלימו ממני כאילו את העובדה שהוא התאבד. וזו הייתה טראומה גדולה שהולכת לאורכו של כל הספר. אבל יש גם דבר אחר. ליד שכונתנו היה סדלר תימני. תימני עבדקן, דתי מאוד, ואני הייתי מתגנב לראות איך הוא עושה את הסוליות ואת הדבק ומסמרים. הוא היה מאוד מאוד לאומני, מאוד מאוד אנטי בן גוריון. ואני באתי מבית, והייתי אומר לו, מה אתה כל כך מדבר על אמונה? רק עכשיו נהרגו 6 מיליון. הוא אמר לי, בגלל אפיקורסים כמוך לא תבוא הגאולה. והדמות שלו מאוד נחרטה באוזניי, ואחר כך במלחמה גם בנו נהרג. ואני הולך לנחם אותו, ואני רואה את מנהגי התימנים. זה גם היה משהו מטלטל. אתה גם רואה את מפאי של אז, עם השליטה הגדולה שהייתה לה, עם זה שהיא חושבת שכולם תומכים בה, אבל לא כולם תומכים בה. בשוק, עוזי הולך עם משה ברם, וכולם אומרים, משה כל הכבוד, משה כל הכבוד. ושאני הולך החוצה, הוא אומר, הלוואי ש-20% מהם יתמכו בי. משהו שאף אחד לא יודע, אני גם לא אגיד עכשיו. אני לא יודע משהו שאף אחד לא יודע, אבל אני אגיד לך מה.
אני ידוע כאוהד ספורט גדול, מבין גדול בספורט, אני גם הפכתי להיות ספורטאי בעצמי, אתה יכול לראות על הגזרה המתחדשת. אבל אף אחד לא יודע שכמו שאני פרשן פוליטי ומומחה לספורט, אני באותה רמה מומחה לקולנוע. ורק מבקרים, שלפעמים רואים אותי שאני בא לפסטיבלים ומתחילים לדבר איתי על מרטין סקורסזה ועל הסרטים שלו ועל הדברים האלה, הם רואים שסרטים בעצמי דבר גדול. עכשיו, אצלי הטלוויזיה היא בין ערוצי הספורט לערוצי הסרטים. ערוצי האקטואליה נותרים לגמרי מוזנחים.